אוקיי, אז היום זה 5 במאי 2021, זוהי הפגישה של קבוצת הזום שלנו, Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, הפגישה מספר 96. ואנחנו היום מסיימים תוך כמה דקות את הקריאה בדיפו מקץ ליוד למד פרץ, ואחר כך נבקש משלמה להעלות את הפואמה של יצחק כצנלסון. לכולכם יש הטקסט, שלמה יכול להעלות את הדיפו מקץ, את העמוד האחרון, כן, יש לי, אני יש לי. יאיר, יש לך הטקסט? יאיר? אוי, אני חושבת שיאיר יש בעיה עם האינטרנט. כן, שלמה. רק רגע, אני צריך להסתכל. ואולי אתה יכול להעלות את הסוף של דיפו מקץ. יאיר חסטק. לא, אני לא כל כך מוצא את זה. תיבלה. לא, זה לא דיפו מקץ. תכף נראה. כדאי להכין את זה לפני שמקליטים, כי חבל על כל דקה שאנחנו לא יכולים להתקדם. האם יאיר נכנס ויכול לשמוע? צריך גם לעזור ליאיר, כי יש לו כנראה בעיה. אנחנו רחמונס. כן, שלמה מנסה להעלות את הטקסט. לא בהצלחה מרובה. טוב, תראה, לאנה יש הטקסט, תנסה להכניס את יאיר, אם ליאיר יש הטקסט, אז נגמור בטוטל. אני חושבת שיאיר אסטק, completely אינטרנט. למה את חושבת שיש לו בעיה עם האינטרנט? יש תמונה כמו 5 דקות לפני. שלמה, אתה יכול לעזור ליאיר? אולי תשאל אותו בטלפון מה קורה, למה הוא לא נכנס. כן. רק רגע, יאיר, אתה שומע אותי? הוא כנראה לא שומע אותנו. טוב, אולי תתקשר ותשאל אותו מה הבעיה. אני אתקשר אליו. שלמה. יאיר, אתה יכול לשלוח לי את הטקסט של דיפו מקץ? לא, אין צורך, שלמה. אם ליאיר יש, לשלמה אין? אני לא קיבלתי. אין לך את דיפו מקץ, קראנו את זה? אתה לא היית בשיעור הקודם. לא הייתי פשוט שעבר. אין לך אותו. אתה צריך למצוא את זה אצלך. הרי אתה קיבלת מבלה את הטקסט. עכשיו, התמונה שלי באינטרנט קפואה, אני לא יודעת שלו באינטרנט. אז רק רגע, אני אמצא את זה תוך דקה אחת. עוד דקה אחת בבקשה, פרופסור. כן, אבל האם יאיר כבר יכול להתקשר איתנו? אתה יכול להתקשר איתנו או שיש לך בעיות תקשורת? לא, הנה אני. אתם שומעים אותי עכשיו? אני שומע אותך. אבל מרחוק.
כן, רחוק. אני שומע אותך בטלפון, לא בזום. העניין שנשמע אותו בזום. אתה רואה את התמונה שלי, לא גרפי. נכון. אבל רק רגע, תן לי קודם כל לחפש את הפרומי קאץ, אחר כך נפתור את בעיות התקשורת שלך. שנייה אחת בבקשה. אני רוצה להבהיר שזו הסיבה שאני רוצה להתחיל כל יום רבע שעה לפני 6, כדי שאת הבעיות של התקשורת נסדר לפני שמתחילים. כן. ואני בינתיים עד שאתה מוצא, רוצה להגיד שנדמה לי שבלה אמרה לי בפעם שעברה שהיום היא לא תוכל להגיע, וזאת הסיבה שהיא איננה. הנה, מצאתי את זה. עכשיו השאלה היא איך אני מעלה את זה. שנייה אחת. לפרומי קאץ. אתה יודע מה, אני אשלח את זה לאנה יש ולך יש, ורק ליאיר אין, אני אשלח את זה ליאיר. בסדר גמור, בסדר גמור, ואז אפשר לגמור לקרוא גם בלי המסך. בסדר. עבר אל רק רגע. יאיר, שלחתי לך את הטקסט של הפרומי קאץ, תפתח אותו ושהוא יהיה לנגד עיניך. עכשיו צריך לפתור את הבעיה של מה אתה אומר? זאת אומרת, יש לך בעיה של אינטרנט. טוב, אני לא יודע גם כן, אבל קודם כל תבדוק אם קיבלת את הפרומי קאץ. האם יאיר אבל את הפרומי קאץ קיבלת? במייל שלחתי לך הרגע. יאיר. קיבלת. אז תפתח אותו, תכף כיוון שאתה שומע אותנו, אז נגיד לך בדיוק איפה אנחנו נמצאים. כן. אנה זוכרת איפה גמרנו? כן, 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 כן. אז אולי תגידי לשלמה. כן, רחמונס. איזה עמוד? קודם איזה עמוד? כן, כן, נכון. It's the 15th page. איזה עמוד? מספר עמוד. מספר עמוד זה 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. The 9 from the end. איזה מספר עמוד? לכל עמוד יש מספר. מה המספר של עמוד? המספר אין לי, מספר זה... פרופסור, אני ראיתי, הספר שלה הוא במהדורה אחרת, הוא לא במהדורה שלנו. לא ידעתי. כן, כן. אז שלמה, תגיד לנו איזה עמוד. בשביל יאיר. אני חושב שאנחנו בעמוד 15. כן, איזו פסקה? נכון.
אני חושב שזה... From the end. שלמה, the 9 line from the end. שורה תשיעית מן הסוף. איפה את אומרת? שורה תשיעית מהסוף. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ומתרחמונס is the... כן, אז שלמה תקרא. אנחנו גמרנו מתרחמונס. לא חשוב, משם נתחיל. תתחיל שלמה לקרוא. ומתרחמונס is the schon gegangen zum dritten Kanarek. תרגום. וברחמנות היא הלכה ל... לא הלכה. סוגגנגן. נקשה לקנרית השלישית, לציפור השלישית. תמשיך בבקשה, עוד משפט. שרק דיכנישט, מחג'י מיט דר וייכסטר שטימה. רגע אחד, יש מילה שלא קראת נכון. שרק, כן. שרק דיכנישט. Don't be afraid. לא מתרגמים עכשיו. קוראים את המשפט עוד פעם בצורה נכונה. רק אחרי שקוראים משפט בצורה נכונה, אפשר לתרגם. תקרא את זה עוד פעם. שרק דיכנישט, מוכט, זי מיט דר... לא כתוב מוכט. כתוב מוכט אצלי מם א' קמץ. אנה, אצלך יש קמץ תחת האלף? קמץ, א' קמץ. צריך להיות פתח, מחט. הלאה. שרק דיכנישט, מחט זי מיט דר וייכסטר שטימה. לא כתוב וייכסטר. תקרא מה שכתוב. וייכסטר. שלמה קורא עכשיו, כן? מדר וייכסטר שטימה. לא כתוב וייכסטר. כתוב מחזי מדר וייכסטר שטימה. וייכסטר שטימר. עכשיו אל תיבהלי. עושה היא עם הטון הכי רך שהיא יכולה. נכון. עכשיו במשפט הזה היה ביטוי שתרגמת נכון, כתוב מחזי. עכשיו אנחנו יודעים כולנו שמח זה לעשות, אבל אתה תרגמת נכון, אומרת היא. מי יכול להסביר לי למה אם כתוב מחזי, היא עושה, התרגום הנכון זה היא אומרת. שלמה? משום שההמשך היא לא יכולה לעשות עם הקול הכי רך שלה, ולכן זה חייב להיות אומרת. בסדר גמור, תקרא את המשפט הבא. Was ist amol arois funa Katzinen? פונה. קצינן, הלו? לא כתוב קצינן. מה כתוב? אותיות. קוף א' צדיק יוד. אני לא שומע. מה? קוף א' צדיק יוד. אני לא יודע אם זה ג' עין נון. או נון עין נון, כי הגימל פה עם ה... בסדר, הגימל זה צריך להיות קוף, אבל כתוב קציקר? לא קצישר? תחת האלף יש פתח. קציקר, אוקיי. אז הגימל הופכת לקוף, אז זה קציקר, כן? הלו. הלו. מה זה הלו? ה' א' למד ו'. זה זין. זין. ה' א' למד ו'. לא למד ו'. הלץ, מונקציקר, הלץ. הלץ. אז היא אומרת עם הקור הרך ביותר שאי פעם יצא מגרון חתולי. לא כתוב הלו, אלא זה זין, זה לא ו'. זה פשוט זין, טוב, נו, זה לא ברור. בבקשה, משפט הבא, שלמה. זינדיק ביסדו, נו, זינדיק ביסדו. לא, לא,
אנא, תני לשלמה לקרוא, אי אפשר שני אנשים בבת אחת. עכשיו שומעים אותי? כן. עכשיו שומעים אותך, יופי. חזרת. תמשיך שלמה. Sindig bist du, nur ich will dir kein schlechter nicht tun. לא טעון, זה טון. אמרנו זה טון. טון. בכתיב מיושן, לטון. יש מיותרת. כן, תקרא את המשפט עוד פעם. Sindig bist du, את... לא, תקרא את... אני רוצה משפט שקוראים אותו נכון כולו. כן. Sindig bist du, nur ich will dir kein schlechtes nicht tun. לא כתוב שלכטס. מה כתוב? Schlechts. שלכטס נשתון. תרגום. זינדיק, זאת אומרת, את מלאת שירה? לא, זה לא זינגן, זה זינד, חטאים. זינדיק ביסטו, את נפש חוטאת, שמלאת חטאים. הלאה? נו, ich will dir kein schlechtes nicht tun, אבל אני לא אעשה לך שום רעה. יפה. עוד משפט. weil ich hab רחמוניס auf dir, הואיל ויש בי רחמנות עלייך. יפה. חתול באמת אדוק מלא רחמנות. אז אני שאלתי בפעם שעברה כשסיימנו את הפגישה, אז איך היא רצחה את הציפור מתוך רחמנות? יאיר, המשפט הבא, עוד מעט נדע. Okay. Ich will dir אפילו nicht, steht nicht öffnen. Ich will dir אפילו nicht andere haben. לא, המשפט הראשון. Ich will אפילו... Ich will dir אפילו... רגע, ich will אפילו dir die Steig nicht öffnen. תרגום. אני אפילו לא אפתח לך את הכלוב. יפה. משפט הבא. Ich will dir אפילו nicht anrühren. לא כתוב anrühren. Anrühren. א' קמץ. Ich will dir אפילו nicht anrühren. אני לא אזיז אותך. לא מה? כלומר... לא, אונרין זה לא להזיז. מי יכול לעזור איך לתרגם את המילה אונרין? I will not touch you. I will not touch you. אני לא נכון. אגע בך. אני לא אגע בך. רגע. יאיר, אתה צדקת. רירן זה גם להזיז, אבל רירן זה גם לגעת. בהקשר כאן, התרגום הנכון זה לגעת. עכשיו, הפרפיקס on, רירן זה לגעת, מה עושה הפרפיקס on? אני שואל אותך. כי אם רירן זה לגעת, בשביל מה אנחנו צריכים את הפרפיקס on? on זה נקרא, אני לא עושה לך רע, כאילו, אני לא אפגע בך. אני לא מה? אני לא אעשה לך רע, אני לא אפגע בך. כן, זה התרגום הנכון, אני רק שואל, מה מוסיף הפרפיקס on? הוא יכול היה להגיד, החתולה הייתה יכולה להגיד, ich will dir אפילו nicht rühren. אם היה, טוב, בסדר, אני אענה על השאלה של עצמי. אם היה כותב פרץ, ich will dir אפילו nicht rühren, אז באמת התרגום היה צריך לא להזיז אותה. ברגע שמוסיפים את הפרפיקס on כאן, התרגום צריך להיות, אני אפילו לא אגע בך קלות. כן? אבינותי, תודה. המשפט הבא, יאיר. Du schweinst? מה? לא הבנתי. Du schweinst? מה השאלה? לא הבנתי את המילה. השוונצט הזה, זה לא המילה, איזה אותיות יש במילה הזאת? שין וו. רגע, אנא, יאיר מדבר עכשיו.
אם שני אנשים מדברים באותו זמן, אז אי אפשר להבין. אז תנו ליאיר. כן, איזה אותיות? שין? שין, וו, וו, יוד, יוד עם ציירה, גימל... לא, רגע, יאיר. הניקוד בכתיב הישן לא קובע. אז יוד יוד, והאות אחרי היוד יוד, מה היא? זה נון סמך ט'. לא גונון, זה גימל. גימל סמך ט'. המילה הזאת היא דושווייץ. את שתקת. כן. משפט הבא. זרגות, טוב מאוד. אידר פרחה, לידר, צוזינגן, is gleicher schweigen. כן, אני לא הבנתי את המילה השנייה שקראת. אידר? פרחה. אותיות. עין ח' אותיות. עין ח' עין. רגע, כשאני אומר איזה אותיות, ואתה באותו זמן קורא, אז אני לא מבין. תן לי לשאול, האותיות של המילה השנייה, מה היא? מה הן? פ' ר' עין כ' עין. והקריאה הנכונה, אני מצטער על הכתיב המיושן, אידר פרחה, צריך להיות רפה על הפה, אבל אין. אידר פרחה, מה עוד? מה המילה הבאה? לידר. יין. אידר פרחה, לידר זינגן, בסר שווייגן. זינגן. is gleicher schweigen. jeder freche Lieder. שיר, מה זה פרחה, אני לא יודע? אוקיי, מי יכול לעזור מה הפירוש של המילה פרחה לידר? אנה? פרחה לידר, אולי I will do with you. לא, שלמה? הייתה לנו כבר המילה הזאת פעם, ולצערי אני לא זוכר. טוב, אז אם לא יודעים אני אגיד. לידר זה כמובן שירים. כן. פרחה זה אפילו בעברית יש לנו שיר פרחה. כן, מה זה פרחה, רבותיי? פרחה זה כלומניקית או זנזונת או משהו כזה. שירים לא מוסריים. לא מוסריים. כן, אבל רגע יאיר. צוזינגן? כדי לתרגם, תשמע אותי קודם, אל תדבר כשאני מדבר. פרחה לידר, שירים לא מוסריים, אבל כדי לתרגם, אתה צריך להגיד קודם מה זה המילה אידר, המילה הראשונה במשפט. אידר פרחה לידר. או. מה? אידר? מה זה אידר? זה לא ידר, זה אידר? לא, זה לא ידר, זה אידר, זה מה שזה. אנה, את יכולה לנחש? The cat said to the... לא. אני לא רוצה פירוש. אני רוצה תרגום של המילה אידר. Without any shame, something like that? לא. שלמה, אתה יכול לעזור? אני חושב שזה או. זה, אתה מתקרב. אני אתן לכם דוגמה, משפט. אידר ואינן בסר לחם. במקום לבכות, יותר טוב לצחוק. אז אומרת הציפור, אידר פרחה לידר, במקום שאת הציפור תשירי שירים לא מוסריים, יותר טוב לשתוק. יותר טוב לשתוק. זאת אומרת, החתולה מדברת אל הציפור, והיא מתחילה מתוך רחמנות להטיף לה מוסר, להגיד לה מה זה יותר
מוסרי לעשות, ובמילים שלה אנחנו מתחילים להרגיש לאן מובילה החתולה. ברגע שהחתולה אומרת לציפור, יותר טוב שתשתקי, כי כשאת שרה שירים לא מוסריים, חתולה אדוקה, חתולה מוסרית, מתחילה להרגיש כמו קודם, שהציפור היא ציפור מלאת חטאים, שהשירים שהיא שרה הם שירים לא מוסריים. אז בואו נראה מה יקרה. יאיר, עוד משפט. יאיר. כן. בדרך הבא. Die Zappel ist noch besser. לא קלטתי את המילה הראשונה. Die Zappel ist. איך? דו. דו. זה לא ראו. דו צפלס. לא הבנתי. המילה הראשונה זה דו. זה אנחנו יודעים, ד' ו'. מה המילה השנייה? צפלס. איזה אותיות? צדיק, א' פתח, ת, עין, למד, סמך, ת. טוב, אז העין מיותרת, ומה שכתוב שם זה, החתולה פונה אל הציפור, כן, היא מדברת אליה כבר הרבה, ואז היא רואה, והיא אומרת לציפור, דו צפלס, את רועדת, לא כתוב צפלס, אלא דו צפלס, את רועדת, אומרת החתולה, מה עוד היא אומרת לציפור? noch besser. סליחה? היא אומרת לה, דו צפלס, האם את רועדת? noch besser, יותר טוב. הלאה, עוד משפט? צפל. צפל, mein Kind. nur nicht von mir. אוקיי, אז החתולה אומרת, צפל, mein Kind, nur nicht von mir. תרגום? תרעדי, ילדתי, אבל לא בשבילי. לא בשבילי, אלא לא לפניי. לא לפניי. אל תשכחו שאנחנו מדברים על חתולה רליגיוזית. דתייה. ואז החתולה אומרת כאילו ציפור, אתה רועד, אתה רוטט, אתה מבין שאתה נפש חוטאה, טוב מאוד, אבל אל תרעד לפניי, את צריכה לרעוד לפני הקדוש ברוך הוא, לפני אלוהים. זוהי ציפור אדוקה שמטיפה לציפור איך נפש רליגיוזית צריכה להתנהג. נכון, נפש רליגיוזית צריכה להיות מלאת יראה, פחד, אבל לא ממני החתולה, אלא מאלוהים. אנא, תמשיכי. אולי sollt du schon so bleiben still, אני לא רואה, רובן וצפלדיג. מה המילה הראשונה שלא הבנתי? גם אני לא הבנתי. אז תגידי איזה אותיות. ה' למד ו' א' י'. אוקיי, הלוואי. הלוואי. הלוואי זוהי מילה עברית בתוך היידיש. עכשיו תקראי את המשפט עוד פעם כולו ביידיש. הלוואי sollst du schon so bleiben still. אוקיי, תרגום. הלוואי, רגע, הלוואי sollst du schon so bleiben still. תרגום.
stay like that. כן, stay like that. אומרת החתולה, יופי שאת רועדת כל הזמן, הלוואי. הלוואי, stay like that. אלוהים היה רוצה שתישארי ככה בשקט, שלא תשירי, כי את ציפור מלאת חטאים, du bist ein sündig Vogel. הלאה. Schön, azoi bleiben, still, אני לא רואה, אין לי עכשיו רבן צפלדיג. זאת אומרת, ונצפלדיג. אז הלוואי שתישארי כך כבר שתיל בשקט ונצפלדיג, ורועדת כולך. יותר טוב שתהי ככה מאשר שתתחילי לשיר. Stay like that you want. כן, עכשיו אנחנו רואים שהחתולה בלהט הרליגיוזי שלה מתחילה להתחמם, מתחילה להטיף כמו פריצ'ר. נראה לאן היא תגיע. עוד משפט, אנה. Ich will dich, אני לא רואה, אין לי טקסט, will dich אולי helfen, צפלן. I will... לא הבנתי מילה אחת בקריאה שלה. Ich will dich, ומה המילה אחרי dich? helfen, צפלן. צפלן. רגע, אני חוזר על המשפט ביידיש ואז תתרגמי. Ich will dich helfen, צפלן. תרגום. I will let you help you to stay like that. צפלס, it's like... יפה. I will help you to stay רועדת. צפלס, נכון. יפה. שלמה, המשפט הבא. שלמה? אני לא יכול לדבר, שנייה. פונמיין. Ich will לא, אני גמרתי. von mein frommen Schumme will ich euchen auf der Stillkeit, Süßkeit und Frommkeit. Okay. Von mein frommen Schumme מנשמתי הדתית. כן. עכשיו ביידיש. וליך הויפדיר וליך הויפן auf dir. רגע, אני שואל שלמה, המילת המפתח פה שפה זה יהיה בעיה, מה זה הויכן? הויך זה גבוה. לא, שלמה, הויך זה גבוה, זה נכון, אבל פה לא כתוב הויך, פה כתוב הויכן. הויכן זה להגביה. לא, זה הדמיון שלך אומר. יאיר, מה זה הויכן? הויכן? זה פועל. שזה גבוה. לא, הויך זה גבוה, הויכן זה פועל אחר. עכשיו, מה אנה? Like you are afraid you make you shake. לא. לא? שלמה, אני שואל, במשפט שקראת עכשיו, נכון בפעם אחת, מהו הפועל כולו? אויף הויכן. סליחה? אויף הויכן. לא. אויף זה מילת יחס, זה לא, הויכן זה חלק מהפועל, מהו הפועל כולו? מי יכול לעזור? אויפן זיך. לא. ממה שכתוב, לא תוספות שלכם. שלמה, תקרא עוד פעם את המשפט ביידיש.
mit mein fromene Schume will ich heuchen auf. זהו. עד פה, מהו הפועל? המלא. עם נשמתי הרליגיוזית וליך הויכן. וליך הויכן. מהו הפועל? הפועל הוא אויף הויכן, לא? אמרתי לך שהמילה אויף שבאה אחרי הויכן זה מילת יחס, לא שייכת לפועל. מהו? בפועל ביידיש, תלוי באיזה זמן, יש פועל עזר. אתם מפספסים את פועל העזר במשפט שקראת בהתחלה. ניט מיין פרומר נשומה וליך הויכן אויב דיר. רבותיי, זה א' ב' של השיעור הראשון והשני של Learn Yiddish Online. אני ביקשתי מכם כמה פעמים לעבור לשיעורים הראשונים, הראשון והשני. אני אשאל אחרת, שלמה. באיזה זמן הפועל הויכן קיים פה? האם זה עבר, הווה, עתיד? זה בעתיד. למה? איך אתה יודע שזה עתיד? יש לפניו את המילה ול. אז כשאני שואל אותך מהו הפועל, מהו הפועל? ול הויכן. תודה לאל. בינגו. ול הויכן. ול זה פועל עזר של זמן עתיד. אומרת החתולה, ניט מיין פרומר נשומה וליך הויכן. תרגום, עם הנשמה האדוקה שלי, אני הויכן. אני אעריף מנשמת רוחי. הויכן זה להעביר את אוויר מהפה שלה. הויכן בחורף, כשאנחנו פותחים את הפה ונושפים, אני אנשוף, אז יוצא בחורף, כן, הידים. אז mit mein früher נשומה וליך הויכן, עם הנשמה הדתית שלי, אני אנשוף, כן, מהנשמה, הרי הבל הפה, כן, זה מתוך הנשמה, אני את הבל הפה, אני אעריף אויף על, תקרא הלאה, דיר שטילקייט, זיסקייט ופרומקייט. רגע, וליך הויכן אויב דיר, מהנשמה הדתית שלי, אני אנשוף עלייך אויב דיר, על הציפור. לא, אין פסיק אחרי הדיר, זה אויב דיר שטילקייט. לא משנה, אבל עד דיר אני לוקח יחידות של משמעות, אז מהנשמה הדתית שלי אני אנשוף עלייך, מה אני אנשוף? עכשיו תמשיך, שטילקייט. אני אנשוף עלייך שקט, זה חתולה דתית, אז היא תנשוף מנשמתה, מהבל הפה שלה, שקט, מה עוד היא תנשוף, שלמה? רגע, אחרי שטילקייט באה נקודה. אז נקודה. ועכשיו זיסקייט, זוסקייט ופרומקייט. אני רוצה שתבינו את המבנה. אני אנשוף עלייך שקט. נקודה. המשפט הבא, נקרא. זיסקייט ופרומקייט. אוקיי, הנקודה לא במקום, צריך להיות פסיק. אז היא תנשוף עליה שטילקייט, שקט, זיסקייט, מה עוד? מתיקות ודתיות. ועדיקות. אוקיי. אוקיי, אז אנחנו רואים שהחתולה, אחרי שהיא הטיפה לציפור איך נפש דתית צריכה להתנהג, אז היא ממשיכה להגיד מה היא תעשה כדי להפוך את הציפור החוטאת לציפור רליגיוזית, איך היא תחזיר אותה לתשובה.
והיא באמצע האקסטזה הדתית, החתולה. משפט הבא, שלמה. Mit mein Heuch wohl rein Emuna in dein Leib. כן, אבל לא קראת מילה אחת, לא נכון, תקרא את זה עוד פעם. Mit mein Heuch, soll rein Emuna in dein Leib. יפה. המילה הויך, שאתם מתקשים, נתרגם את זה הבל פה. עכשיו תתרגם. עם הבל פי, זול. תיכנס... מה זה הזול? מה זה הזול הזה? מה? זול? זה עתיד. עם הבל פי... זה לא, רגע שלמה, אתה פותר את הבעיה בקלות. זול זה לא עתיד, זה פועל עזר של זמן עתיד, שמבטא משאלה. אז אומרת החתולה, עם הבל הפה, זול הרעין, שייכנס. שתיכנס אמונה in dein Leib, בלב שלך. לא, לייב זה לא לב, לייב זה גוף. בגוף שלך, אור כן. שלך. אז אומרת החתולה בשיא האקסטזה הדתית שלה, עם הבל הפה שלך, שלי, שאני מכניס לתוכך, שייכנס, מה ייכנס? אמונה. תיכנס אמונה בגופך. המשפט הבא. יראת שמיים. אז שייכנס אמונה ויראת שמיים. in deine Beindelach. in deine מה? Beindelach תשובה. לא כתוב ביינדלך. מה כתוב? in deine ביינדלך. העצמות הקטנות שלה. זאת אומרת, החתולה חושבת שהיא תעביר את הרגשות הדתיים שלה מתוך עצם נשמתה של החתולה על ידי נשיפה לתוך גופה של החתולה, וככה היא תחזיר אותה בתשובה. משפט הבא. תשובה in חרטה in dein Herzle. חרטה נכון. תשובה וחרוטה. Und dein Herzle. לא כתוב און. לא און. תשובה וחרוטה. In dein Herzle. in dein Herzle. תרגום. והיא תביא חרטה בלב שלך. אבל מה עם תשובה? לא תרגמת תשובה. שמייס אין דיין ביינלך, תשובה אין חרוטה, תשובה בחרטה בלב שלך. התשובה נמצאת בחרטה. לא. החתולה אומרת שעל ידי הבל הפה של החתולה היא תכניס לגוף הציפור תשובה וחרטה, זה שני דברים שונים. היא תחזיר אותה לתשובה על ידי הבל הפה שלה, כן? וכך חושבת החתולה שהיא תחזיר את הציפור בתשובה ובחרטה. למה? כי בשני הציפורים הקודמות שהיא רצחה נתנו לה מכות. עכשיו היא הבינה שהיא צריכה ברחמים להחזיר את הציפור למוטב, לא להרוג על ידי רצח פשוט או על ידי בליית הציפור, אלא רק על ידי הבל פה שיעביר את הרגשות הכי דתיים של החתולה אל גופה ועצמותיה וליבה של הציפור. עכשיו שלמה, כמה שורות חסרות לסוף?
אנחנו לא יודעים איך היא רצחה אותה. 7 שורות. אבל יש לי שאלה, מה זה אין פה? אין חרוטה. לא כתוב אין. כתוב אין. לא. יאיר ואנה, מה כתוב שם? תשובה. א' י' נון. עין. א' י' נון. און חרוטה. מה אתה אומר, יאיר? כנראה שזה מחוק, שזה תשובה און חרוטה. און חרוטה. מכיוון שהטקסט הוא קצת כתיב מיושן, כתוב און, אם זה מחוק אני מצטער, אבל צריך להיות און. תשובה וחרטה. החתולה מכניסה על ידי הבל הפה גם תשובה וגם חרטה בתוך הציפור. האם יש עוד שאלות עד כאן? אנה, יאיר? הכל ברור. אוקיי. הכל ברור. שלמה, עוד משפט. Und die Katz fühlt erst, wie gut es ist, Meuchel zu sein. עד פה. והחתולה מרגישה עכשיו, כן. בראשונה אולי, יפה. כמה טוב זה להיות, לתת מחילה. נהדר. אז עכשיו פרץ מביא את החתולה הרליגיוזית לשיא של הבנתה של החתולה, למה לא צריך לרצוח, למה צריך מויכל זין, איך אומרים? לסלוח, ללכת ברחמנות כדי להטיב את גורלו של הציפור. רבותיי, המשפט ששלמה קרא עכשיו זה שיא האירוניה, שיא הסרקזם של פרץ. כי פרץ נותן בלב החתולה הבנה שלא צריך לבלוע ולא צריך לרצוח, צריך רק להעביר אל הציפור את מיטב הרגשות הדתיות של החתולה על ידי הבל הפה. המשפט הבא שלנו. פה יש איזו מילה שאני בטוח שזה שיבוש, יוד וו יוד. יוד וו יוד, נראה לפי המשפט. יוד וו יוד פסיק. לא, זה וו וו יוד, וי. לא, יאיר, הגיע הזמן שכשאתה רואה שני וווים ויוד, אתה לא אומר וי, אלא אתה אומר וי. וי, אוקיי. כן. שלמה, תקרא את המשפט. וי הפרייד es ist jenem rein zu blosen mit den Heuchfrömmigkeit in Ehrlichkeit. Unehrlichkeit. Wie Freud. לא פרייד אלא פרייד. אני לא יודע מה זה פרייד. תקרא את המשפט כולו עוד פעם ביידיש. Wie afraid es in jenem rein zu bläsen. לא, קודם אמרת rein zu bläsen. עכשיו אתה אומר rein zu bläsen. תחליט. מה כתוב? rein zu bläsen. mit den Heuchfrömmigkeit in Ehrlichkeit. Unehrlichkeit. Unehrlichkeit. זה אצלי עם יוד, טוב. כן. Unehrlichkeit. אתה לא יודע מה המילה פרייד. מי יכול לעזור? אנה? יאיר? פרייד?
זוהי מילה שאני מניח היה לנו כבר, וזוהי מילה שביידיש הפסיבית שלכם אתם מכירים. אז זה שמחה? בדיוק. אז שמחה. אומר פרץ, פה זה כבר לא הציפור ולא החתול, זה המשפט הזה ששלמה קרא, זה קומנטר של המחבר, והוא אומר, wie afraid, איזו שמחה es ist reinzublasen, איזו שמחה זה reinzublasen, לנשוף פנימה. הלאה, לנשוף פנימה. שלמה, הלאה. mit dem Heuch Frumkeit im עדי... לא, הויך זה הבל פה. הבל פה דתי. כן. in Ehrlichkeit ועדנה. לא כתוב in Ehrlichkeit. Unehrlichkeit. כתוב in Ehrlichkeit. טוב, צריך לשנות. תקרא מההתחלה את המשפט. Wie afraid es ist jenem rein zu blosen. מה זה ינם? לא תרגמת את המילה ינם. ינם זה של מישהו אחר. נכון, ובמילה הזאת היא ההוכחה שלא החתול מדבר, אלא כנראה המחבר שמאיר הערה ואומר, איזו שמחה זה לנשוף למישהו אחר. פנימה, הלאה. mit dem Frumkeit und Ehrlichkeit. עם עדי דת. רגע, איזו שמחה זה לנשוף למישהו אחר פנימה, מיתנהויך, תרגום מיתנהויך. עם העדים. לא עדים, עם הבל הפה. עם הבל הפה. כן, הלאה. פרומקייט, דתיות וארליכקייט ועדינות. ארליכקייט יושר. ארליכקייט ביושר. הלאה, שלמה. Und es wächst das frühste Harz in der frühste weißer Katz. תרגום. וצומחת לה, צומח לו הלב הדתי ביותר בתוך החתול הלבנה והפיימאסטר. אני לא יודע מה זה פיימאסטר. לא, את זה לא קראת קודם. אחרי וייסה קץ, לא? לא, לפני כן. אני אקרא עוד פעם. Und es wächst dem frühste Harz und der frühste weißer Katz. וצומח לו הלב הדתי ביותר בתוך החתול הדתית ביותר והלבנה. יפה. זאת אומרת, אם זה קומנטר של י"ל פרץ, הרי שהוא אומר שאחרי כל הדיבורים האלה של החתולה, הלב שלה צומח וגדל מתוך רחמנות בתוך החתולה הלבנה הדתייה ביותר. זו אפשרות אחת, שזה קומנטר של י"ל פרץ. אפשרות אחרת, שפרץ מתאר איך שהחתולה מתנפחת מרוב רחמנות וליבה מתרחב מן הדיבורים שלה. המשפט הבא, שלמה. Nur der Kanarik kann unter Katzenlift nicht... לא. יש לך להיות בגלל הכתיב שם, ו' זה י' וי' זה ו',
nur der Kanarik kann in der Katzenluft nicht Katzenluft nicht atmen. Atmen, atpo. Atmen. Und der Kanari kann in der Katzenluft nicht atmen. תרגום. Nur der Kanarik kann. רק הציפור משוגלת. לא רק, המילה נור כאן, נכון שבדרך כלל זה יכול להיות רק, אבל פה זה אבל, נור, אבל, כן? הציפור היא יכולה, לא יכולה, הציפור לא יכולה, לא, כנראה כאן, קוף א' נון. ומה ההמשך? מה? אחרי כל... Der Kanarik Katz in der Katzenlift nicht atmen. לא ליפט, אלא לופט. Und der Kanarik kann in der Katzenluft nicht atmen. תרגום. רק... רגע, אני אשאל, לא רק אלא אבל אני אשאל שלמה שאלה. מהו הפועל? התואר הוא... הפועל. כן, יכולה. אני שואל אותך מהו הפועל, אתה לא יכול לקחת חלק של הפועל ולתרגם. מהו הפועל? אני לא רוצה תרגום, אני שואל מהו הפועל. אם לא תדע מה כל האלמנטים של הפועל, לא תדע לתרגם. קודם תבין מהו הפועל. הפועל זה לא מילה אחת. מי יכול לעזור? אנא, יאיר. אטמן זה לנשום. לא, אני לא רוצה תרגום. אני רוצה, תגידו ביידיש במשפט הזה, מה הן המילים של הפועל? אנה שומעת? האם אנה שלמה הלכה כי הייתה צריכה לעזוב? כנראה. אז נשארנו רק שלמה ויאיר. אז אני שואל את יאיר, האם לדעתך מה הפועל במשפט ששלמה קרא? בוא נראה. נורגת קנרית קונינדר קצן נישט אוטמן. לא שאלתי שתקרא את המשפט. מהו הפועל? אוטמן זה לנשום, זה פועל. אבל זה לא... לא, אתה מתרגם. אני רוצה את המילים במשפט של הפועל בלבד. קון אוטמן. איך אתה אומר? קון אוטמן. כן אטמן. מה פירוש הפועל הזה כן אטמן? יכול לנשום. יכול לנשום. עכשיו אני שואל את שניכם, האם זה מה שכתוב שהציפור יכול לנשום, או יש משהו שם? לא. שהוא אומר, בסוף הוא אומר שזה חונק אותה. לא מבקש פירוש. אני שואל, האם כתוב במשפט הזה יכול לנשום, או כתוב לא יכול לנשום? לא יכול. לא יכול לנשום. טוב, אבל שלמה קודם הסביר שיכול. לא. ברגע שלא תפסנו בהתחלה מהו הפועל פלוס השלילה, אנחנו לא מבינים. עכשיו שלמה תקרא את כל המשפט עוד פעם. Nur der Kanarik können in der Katzenlift nicht atmen. תתרגם. אבל, איך אמרנו, אבל, כן? כן,
אבל הציפור באוויר של החתול איננה יכולה לנשום. נכון, סוף סוף, זה התרגום. ועכשיו אנחנו במצב שמתקרב לרצח. החתולה מהבל הפה העריפה רגשותיה על החתולה, על הציפור, אבל הציפור באוויר שנוצר מהבל הפה של החתולה לא יכולה לנשום. ואז מה קורה? שלמה, המשפט הבא. אסוטים דורשטיקט. אסוטים דרשטיקט, תרגום. היא נעשתה צמאה, זה הצמיא אותה. לא, שלמה, מה איתך? אסוטים דרשטיקט. קודם כל, נראה באמת, קודם כל מה זה אס? הדבר הזה. איזה דבר? העובדה שהיא לא הייתה יכולה לנשום. האוויר שהחתולה העריפה על הציפור, האוויר הזה, הוט אין דר שטיקט. מהו הפועל? הוט דר שטיקט. הוט דר שטיקט. חנקאו. חנקה את הציפור. מרוב שהחתול העריף עליו אוויר חם מהבל הפה של החתולה, הציפור מתה מתוך חנק. לצערי הרב, רבותיי, יש פה אקטואליזציה נוראית לגבי מה שקרה במירון. במירון מתו 45 אנשים מרוב חנק, מרוב צפיפות, מחוסר אוויר, מתוך רליגיוזיות. נכון, נכון מאוד. אבל פרץ פה, לפני יותר מ100 שנה, הוא הקדים את זמנו ב100 שנה, והוא לימד אותנו איך מתוך רחמים ודתיות אתה יכול לרצוח בני אדם. מי השם לא חשוב כאן. מה שחשוב כאן זה שהדתיות היא האלמנט שהביאה לרצח המוני. האם זה גמרנו את הסיפור? כן. טוב. האם יש שאלות, הערות על הסיפור הזה של פרץ? אני לא שמעתי על הסיפור הזה בכלל. שלמה, אני אגיד לך, אתה לא שמעת ואף אחד לא שמע, אגיד לך למה. כי זהו סיפור שבדרך כלל אנשים ודאי לא ילמדו בבית ספר יסודי, על זה לא כותבים, מכיוון שפרץ ידוע בדברים גדולים אחרים, אבל גדולתו בכתיבת אלגוריות, גדולתו בסרקזם, באירוניה, על זה אנשים לא עמדו עד היום. וזה שלא שמעת, אתה צודק. אבל הוא נמצא בכל כתביו. זה לא איזה דבר שאני המצאתי מתוך איזה ארכיון בלתי ידוע. יאיר, יש לך קומנטר? לא, אני לא אומר את זה חס ושלום כביקורת, אני יודע, אני רק מנצל את ההערה שלך כדי להגיד שזה לא מקרה שלא שמעת. אנשים לא כותבים על זה. וכיום זה אחד הדברים האקטואליים ביותר שאפשר להביא בפני קהל רחב. וזה מעיד על גדולתו של פרץ, שכבר לפני יותר מ100 שנה הוא הבין שהרוח האנושית יכולה להיות גם קטלנית. טוב, יאיר, יש לך קומנטר, שאלה, לפני שאנחנו עוברים לטקסט אחר? זה יפה מאוד שהוא הקדים את זמנו, ובאמת זה ראייה רחבת טווח. כן. שהדתיות יכולה להרוג. כן, עכשיו תראו,
הסרט המצויר השני, שאני כבר מתחיל לעבוד עליו, זה דיפרומי קאץ של י"ל פרץ. תארו לעצמכם סרט מצויר, איפה שהטקסט ביידיש רץ, הקריין קורא לאט, יש כתוביות באנגלית למטה, והציורים לאט לאט מציירים את החתולה הדתייה, והופכים את המילים של הצדקניות לתמונות. כרגע אני מתחיל לתרגם לעברית את הטקסט, ביחד עם אלה שעוזרים לי, ואני כבר תרגמתי, סיפרתי לכם אולי, את הברשה גייצום ניימן, ובקרוב אני אשלח לכם את התרגום לעברית שיהיה לכם. שהרי... מה? יפה מאוד, אני נשמח מאוד. זהו, שהרי אנחנו בזום קראנו את הסיפור, עשיתי את התרגום עם רותי זקוביץ', רותי זקוביץ' שהיא הייתה עורכת, שבאה אחרי שלמה סירקיס בבנק ישראל, מילא את מקומו, ועבדה איתי ב-20 השנים האחרונות על כל מיני פרויקטים של תרגום יידיש לעברית. פרסמנו עם רותי איזה 3 ספרים של תרגומים מספרות יידיש, ותרגמתי איתה, גמרתי בשבוע שעבר, לתרגם הברשה גייצום ניימן. עבדנו קשה, ובקרוב אני אשלח לכם את התרגום. את התרגום לעברית של דיפרומי קאץ, אני עוד לא יודע אם אני אעשה את זה עם רותי, כן, אני בטח אעשה את זה עם רותי, כן? וגם את זה אני אשלח לכם כשנסיים. עכשיו, כן, יש לנו עוד כרבע שעה. שלמה, אתה יכול להעלות את דרבל של יצחק כצנלסון שבלה שלחה לך. רק רגע. דרבל. היא שלחה לכולנו, אצלי זה על המחשב. יאיר, אתה... לא, היא לא שלחה לכולנו, היא שלחה רק לך. אז רק רגע, מי נמצא עכשיו עוד איתי? נמצא רק יאיר ואתה. נכון. אז אני כבר שולח את זה ליאיר. אוקיי. תשלח לכולם. בפעם הבאה אנחנו נתחיל. היום אני עד סוף הפגישה, אני אסביר מה זה הטקסט הזה. היום אנחנו עוד לא נקרא, אבל אני רוצה שבפעם שהבאה לא נצטרך לחפש, שיהיה כבר לכולם, ועכשיו אני אגיד מבוא על הטקסט הזה, אבל קודם תשלח לכולם. רק רגע. גם לאנה, גם לבלה, גם ליאיר. לבלה אני לא צריך, כי בלה שלחה לי. נכון, אתה לא צריך. יש. רק רגע. טוב, אתה יכול להתחיל להסביר, אני בינתיים אוקיי, אז אנחנו מתחילים לדבר עכשיו על טקסט חדש, שגם ממנו אני מתכנן להכין סרט מצויר. הטקסט החדש שאנחנו נתחיל לקרוא בפגישה הבאה ביום שני, הוא פואמה שכתב הסופר יצחק כצנלסון בגטו ורשה, תחת שלטון הנאצים. הפואמה נקראת דרבל ביידיש, או בתרגום לעברית, הנשף. את כתב היד הזה
שנכתב על ידי כצנלסון בגטו ורשה, כתב היד המקורי, אני פענחתי ופרסמתי בתוך ספר הכתבים של כצנלסון מגטו ורשה. הפואמה הזאת נכתבה על ידי יצחק כצנלסון כשהוא היה בגטו ורשה, והיא מתארת פינה של המציאות של חיי היהודים בגטו תחת שלטון הנאצים. הנושא הוא תיאור של מה שקורה בבניין אחד בגטו בוורשה, בימי השלטון הנאצי בגטו, כאשר בבניינים שונים בגטו בוורשה, גרו בקומות העליונות דווקא היהודים במצב כלכלי טוב יותר, שלא סבלו מרעב בגטו. כאשר באותו בניין אפשר היה למצוא במרתף של הבניין משפחות שהיו במצב כלכלי גרוע ביותר, משפחות שסבלו מרעב, בזמן שבקומות העליונות אנשים היה להם מה לאכול, עשו מסיבות, שיחקו בקלפים, השמיעו מוזיקה ורקדו, ובאותו בניין, במרתף, משפחות מתו מרעב. וזה לא שהבניינים האלה היו מנוכרים אלה לאלה הדיירים. לא. אנחנו יודעים מן ההיסטוריה של היהודים בגטו בוורשה, שהייתה מה שהיהודים קראו עזרה עצמית. והיהודים התארגנו בגטו בוורשה, בניינים התארגנו לעזרה עצמית, והיו ועדים שהיו אמורים לדאוג לכל דיירי הבניין. ובכל זאת, כצנלסון מתאר בפואמה הטרגית הזאת את המציאות בשלבים שונים של הדיכוי הנאצי בגטו. אני רוצה לראות כמה זמן יש לנו. כן. אז עכשיו אני אוסיף למבוא שלי ידע כללי על הגטו בוורשה ועל הקשר בין כתבי יצחק כצנלסון בגטו על רקע ההיסטוריה של הגטו. יצחק כצנלסון כתב 45 יצירות ביידיש בגטו ורשה תחת שלטון הנאצי. וכאשר אני חקרתי את יצירתו על פי כתבי יד אותנטיים שלו מן הגטו, הגעתי למסקנה הבאה. בגטו ורשה, תולדות יהודי גטו ורשה, ההיסטוריה של היהודים בגטו מתחלקת ל8 תקופות שונות. אני לא יכול להיכנס עכשיו לאפיון כל אחת מהתקופות השונות של חיי היהודים תחת שלטון הנאצים בגטו. אבל תאמינו לי שאפשר להבחין ב8 תקופות שונות בגטו.
ואני הוכחתי בספר שפרסמתי על כתבי כצנלסון מגטו ורשה, שבתוך 45 היצירות האלה הן מתחלקות לפי 8 התקופות של ההיסטוריה בגטו, ובכל אחת מהתקופות האלה כצנלסון כתב יצירות המשקפות כל אחת מ8 התקופות. הפואמה שאנחנו נקרא בשבוע הבא, דרבל, משקפת אחת מהתקופות האלה, שזוהי תקופה כאשר יהודים עדיין חיים בצורה כזאת או אחרת בגטו, חיים בבניינים וסובלים מרעב. השעה 7:25. כן, יש לנו עוד 5 דקות. לפני שאני ממשיך, האם שלמה או יאיר יש לכם איזו שאלה לגבי הכתבים של יצחק כצנלסון מגטו ורשה? האם פעם שמעתם על שהוא כתב דברים בגטו ושאפשר לקרוא אותם? שלמה? לא שמעתי עליו. יאיר? לא שמעתי, אבל אני רוצה להגיד לך שאני מאוד מופתע לשמוע שהיו יהודים באותו בניין שהיה להם טוב, והיו יהודים שהיה להם רע. זה מפתיע מאוד. אז להערה הזאת שלך, התשובה שלי היא כזאת. אתה מופתע לשמוע דבר כזה, מכיוון שבמדינת ישראל ובעולם כולו חסרים, או יותר נכון נכתבו מעט מאוד מחקרים על תולדות החיים הפנימיים של היהודים בגטו בוורשה. לצערי הגדול, חקר השואה עד היום מתרכז במה שהגרמנים עשו ליהודים, וחקר השואה איננו מתרכז באיך היהודים חיו בגטו בוורשה. ויש שפע של דוקומנטציה לעניין הזה. עכשיו, אני נאלצתי לפני כ40 וכמה שנים לחקור בעצמי איך היהודים חיו בגטו ורשה, כדי שאני אבין מה כצנלסון כתב על רקע התקופות השונות. אני מסתמך במה שאני מדבר עכשיו על ספר שפרסמתי בשם, איך כתב? כתבי יצחק כצנלסון מגטו ורשה, 1940-1943. ספר של 720 עמודים, ששם פרסמתי את הטקסטים על פי כתבי יד מקוריים מהגטו, על רקע התקופות של תולדות היהודים בגטו ורשה, שאותן אפיינתי את התקופות. ועל רקע התקופות פרסמתי את הטקסטים של יצחק כצנלסון במלואם, דבר שלא נעשה אף פעם עד שאני פרסמתי מה שפרסמתי. יאיר מופתע מכיוון שלא בבתי ספר תיכון ולא באוניברסיטה לא עוסקים באלף בית איך חיו היהודים תחת שלטון הנאצים בגטו ורשה. ואם יש כבר פה ושם איזה מחקר על תולדות הגטו, אז מדברים על מה שהגרמנים עשו ליהודים,
וכמעט פחות, הרבה פחות, איך היהודים התארגנו, ומהי הדוקומנטציה היהודית בשפע שנוצרה בגטו ורשה וגם בגטאות אחרים. לפני שאנחנו מסיימים היום, שלמה, יאיר, יש לכם מה להגיד? אני העברתי את החומר ליאיר, אני אעביר יותר מאוחר לכל היתר. זהו, אז תודה רבה, וזה יהיה הרווח שלנו, כדי שבשבוע הבא, ביום שני, נהיה כבר מוכן עם הטקסט דרבל, ואני מודה לכם על ההקשבה. מאוד מעניין, מאוד מעניין. יש להיפגש ביום שני 5:45, שנוכל לקשקש ולהתכונן ברגע שנתחיל להקליט.